חברת קאט טכנולוגיות חיתוך בע"מ נותנת שירותי חיתוך בלייזר לחומרים שונים כגון פלדה, נרוסטה, אלומיניום, עץ ועוד. החברה קיימת משנת 2006. החברה הינה חברה משפחתית חמה שדואגת לתת שירות שווה ואדיב לכל לקוחותיה ולא משנה מה סדר הגודל שלהם. השירות שניתן מלווה במידת הצורך בתכנון הנדסי עד רמת מוצר מוגמר. החברה מקפידה על דיוק, ביצוע איכותי ושימוש בחומרים ברמה גבוהה. בראש סדר העדיפות מטרה אחת עיקרית והיא שביעות רצון הלקוח. בנוסף לשירותי ההנדסה אנו מסייעים ככל שניתן באמצעות קבלני משנה בהליכים נוספים בייצור.